אני מכיר אותך או לא, זה לא כל כך משנה, השאלה היא אם אתה מכיר את עצמך. זה שאתה ממשיך לברוח, לא אומר שאתה גר. רון, רון, לאן תגיע אחי? לאן תלך? לאן אתה רוצה להגיע? לאן תלך? לאן אתה רוצה להגיע? ראית אותך פרינססה? מה אתם עושים פה? אני באתי עד לפה. טרחתי. אני חושב שמין הלימוס, אני אדבר לשם, לא ככה? אני מסכים. אתה יודע מה אומר חכם חנוכה, חגיגה בסנוקה. מרוב לימוד תורה, הוא שוכח לאכול. ואני לא בן אדם ששוכח את האוכל שלי. אני צריך להביא לכם הביתה. אני צריך להביא לכם הביתה. אתה קנית ממני יותר מדי, יותר מדי, יותר מדי סמים. אני אדאג ב... כסף שהוא שלי. אני אביא לך הכל. לא תביא לי ולא כלום, כי אני יודע שאתה צורך מה שנקרא קבוע, קליינט חוזר, אני יודע שאתה פייר. כרגע אני רואה אותך בעין יפה. שבו פעם הבאה שאני רואה אותך. ואתה תהיה בלי הכסף. אתה לא זמנה. אל זלזל בו, שמעת? הוא לא צריך משחקים. חתיכת מטומטם, רון? סוחר סמים הזה היה בבית שלך? כן, הוא בכמה מהאנשים שלו. זה לא סתם חוב קטן. איך הגעת למצב הזה? אני יודע. קורה? לא, זה לא קורה, רון. כן, מה אפשר להביא לכם? ניה בירה, בא לך משהו? מים. בסדר, אתה משלם. טוב, תגיד מה, אתה צוחק? מה אתה הולך לעשות עכשיו? וואלה, אחי, אני אגיד לך את האמת. לא כזה יודע. אהב לך, להתחיל לחשוב, מטומטם. תשמע, יצא לי לראות קצת דברים בתחום הפרסום וה... ואני אתן לזה סיכוי. איפה אתה? איפה עולם הפרסום, אחי? אחי, מה הבעיה? אתה פשוט צריך לדעת לדבר, לזיין את השכל לאנשים, למכור דברים. סבבה, נגיד שזה כזה פשוט. איך תעשה את זה? מה הבעיה? אתה, יש לך מצלמה שאתה יודע לצלם בה, לא? נגיד, למי תעשה פרסומות בכלל? אחי, כל האנשים בעולם צריכים פרסומות. כל בן אדם, כל עסק, כולם רוצים. יודע מה? תראה. סליחה? תגידי, בתור אחת שעובדת פה, איך עסקים? על הפנים, אתה לא רואה? כאילו, תסתכל סביבך. המקום ריק. חוץ משניכם, שני הזויים. מה אתם באים לשתות בירה ב-10 בבוקר? אני ככה מללכת לתחנה המרכזית ולעמוד שם עם נעלי עקב. תגיד, את קשורה אולי לבעל המקום? כן, זה אבא שלי. אחרת למה אני כאן? הייתם רוצים אולי איזה פרסומת משהו, לפרסם, למלא את המקום? וואי, בשביל זה הייתי מוכרת כליה עכשיו. אתה רואה? אתה רואה שיש ביקוש? אמרתי לך. רגע, מה אתם? עסקים פרסומות? תשמעי, אנחנו... כן, כן, אנחנו כן, ואנחנו יותר מנשמח לעזור. ככה, נראה טוב? יא מעולה, תשמע. אני לא יודע אם יצא מזה משהו. תשמע, תעשה כאילו אתה מאמין בזה. טוב. יאללה. סע טרנטינו.
צהריים טובים לכל המאזינים והמאזינות, אתם על כאן לשם נשיא 106 FM, ואנחנו עם שידור מיוחד, עם אורח מיוחד. כמה את יכולה לשנות את הפרצוף המכוער שנולדת איתו? לשנות הכל אפשר, לא במיוחד. שצבר המון המון כותרות, רעש ומעריצים, בגלל היותו הפרזנטור של המון מוצרים, בהרבה פרסומות. דוקטור פיקס, מציע ניתוחים בטוחים, יחסי, בשביל המחיר הכי טוב בארץ. כחלק מעבודתו בחברה שלו. מה? המחיר? אני יודע, לפחות אתה הגעתי, אה? את, תדרי את החולצה שלך. קצת יותר בעיר, זה לא רשימת שינדלר פה. את לא מתאימה, תחליפו לי אותה. תודה. כשאתה מצלם אותי, קצת יותר מלמטה. כן, יופי. ימינה? ימינה, אתה יודע מה זה? ימינה, אתה יודע? יופי, אז ימינה. רון ושותפיו פרסום. רון פשוט פרסום, מפרסמים כל מה שיש לצליחים. תשום קשר בשביל פרסום את מולה, כמו אחת שראיתם עכשיו. מה שלומך, רון? שלומי מצוין, רוני. מה שלומך? שלומי נהדר גם כן. לפי מה שקראתי, הפרסומת הראשונה שלך הייתה עם עסק מקומי, והיא צולמה עם ממש מחסור באמצעים, לא ככה? כן, הכל התחיל ממש שם, ממש מכלום. ואז לאט לאט, הטלפון התחיל לצלצל יותר. נו, אז מה עושים היום? האלה עם התפוזים, הזקנים עם החיתולים, אני יודע. אנשים התחילו לזהות אותי ברחוב. שלום, רון. כן. אני סיוון. דיברנו לפני כמה ימים לגבי פרסומת לחברה שלנו. פוסטרים שלי בכל מקום, והתקדמתי לחיים טובים יותר. חברה שלנו גדולה, בקנה מידה שלדעתי עוד לא נפגשת איתה. הצלחה מגיעה למי שמתאים לה. אני בטוח שנוכל להתמודד עם כל מה שתציעו. ואני יודע שאני טוב יותר מכל השאר. פרסומת בסדר גודל כזה, תעלה לכם בסביבות. תמיד ידעתי. אתה צוחק עליי? אתה יודע כמה כסף זה? אני לא חושב שצריך להגיד שלא, בגלל אנשים או משהו. את צריכה פרסומת שמושכת תשומת לב, ואת יודעת מי מושך הכי הרבה תשומת לב? בן אדם שאת דברת איתו עכשיו. כשאתה מגיע לרמה מסוימת בחיים, אתה יכול להגיד את כל האמת. את ביחד עם חצי מדינה, רואים אותי 200 אלף פעם ביום, איפה שלא תרצי. אני נמצא ברמה הזאת, איזה אנשים אוהבים אותי. כשאני שם על המסך, אני יודע שאנשים אוהבים את מה שהם רואים. אני יודע שהם קונים את מה שאני מוכר. את יודעת מה הפרסומות אמורות לעשות? אני אגיד לך מה הן אמורות לעשות. פרסומות אמורות למשוך תשומת לב. אם את רוצה להתפשר על מתחרים שהם משמעותית פחות טובים, לשכנע אנשים. את יודעת איפה הדלת, ואת מוזמנת לצאת לי מהמשרד. לייצר לקוחות. אוקיי, אני אפגוש אותך מחר בסטודיו שלך? הולך? אז מי שעושה פרסומות ואין לו לקוחות, כנראה לא כזה טוב בזה. הולך מאוד, הולך מאוד. אני אדאג לתפאורה, צלם, תאורה ודוגמן עם כבוד עצמי נמוך מספיק. מי שרוצה ללמוד איך להגיע לרמה הזאת, יכול לרכוש את הקורס שלי ב-769 שקלים עכשיו באתר. את צודקת לגמרי, אנחנו נפצה אתכם, הכל, אני יודע, יש עיכוב קל, אבל אנחנו, אוי. אני כמה דקות חוזר אליי. מה? מה? מה זה מסתכל עליי ככה? לא זה מה מסתכל עליך ככה. מה, מאחי? אני פה חצי שעה, אתה זה שמאחי, זה הפרסומת הכי חשובה שלנו עד עכשיו, ותראה מתי... זה מה שאני חושב שזה? באמא שלך? תגיד, אתה רציני? אתה אחרי כל הזמן הזה יורד עצמך ברגל עוד פעם? עודדי, צ'יל. צריך להבין, אני במקום הכי טוב שהייתי בחיים שלי. אתה באמת מאמין לזיוני שכל שלך? כן. תגיד לי, אתה דפוק, אתה לא זוכר שיש לך חוב לסוחר סמים?
אתה רוצה למצוא את הגופה שלך בחולות של ראשון? עזוב, אתה רוצה שהגופה שלך תצוף בכנרת? עודדי, נתק אותי, עודדי, נתק אותי, באמת. אתה מגזיר. אתה יודע, אני באמת חשבתי שאחרי כל הזמן וכל העזרה שהשקעתי ונתתי לך, אתה לא תשים עליי כזה זין. That's life. That's life. That's what all the people say. You're riding high in April, shot down in May. But I know I'm gonna change that tune. When I'm back on top in June. אוח, כוס עמק. אין לי כוח, אני אמרתי, אני ידעתי, אני אמרתי לך שנגיע למצב הזה. ניסיתי להזהיר אותך, רון. באמת שניסיתי, אתה לא הקשבת. רון, תראה לי איזה מצב הגענו, תראה לי איזה מצב הבאת אותם. אני מבין, אבשלום, אבל זה לא נראה לך קצת מוגזם, כל זה? אני חשבתי שאתה רואה אותי בעין יפה. יפה? בזמן האחרון אני רואה אותך בכל מקום, בכל חור. אבל אני לא רואה אותך עם הכסף שלי בא אליי לתת לי אותו. תשמע, אדון אבשלום, הוא יביא לך את הכסף, הוא רק צריך לאסוף... מה אתה עושה? תהיה בשקט, עודד. הוא רק צריך לאסוף את הכסף, הוא יביא את הכסף. תהיה בשקט, עודד. תסתום קצת, תסתום. תגיד לי, רון, יש לך מושג היום פה? אני אסביר לך, בגלל שלשטויות שלך יש השלכות. אתה עובד על כולם עם פרסומות שלך, על חצי מדינה, אתה עובד על עצמך, אתה רוצה לעבוד גם עליי. אבל זה נגמר. כל שבת יש, מוצאי שבת. עכשיו תשמע טוב. יש לך עד סוף היום להביא לי את הכסף. עד סוף היום? עד סוף היום. וחבר שלך נשאר איתי פה. למה? איך סוף היום? איך? מאיפה אני אביא עכשיו כל כך הרבה כסף? וגם המדבר הזה, איך אני אצא מפה? תבין לבד. I was down to St. James Infirmary See if my baby's there She can look this whole wide world over And never find another man like me יאללה, תגידו לצלם אפשר, תאורה? שתוק תאורה לא עובדת שתוק, צלם אני רון בן אמיתי, וזיינתי לכולכם את המוח כשהייתי על המסך שלכם. ואתם יודעים מה? אני לא יותר טוב מאף אחד. אני סך הכל מכור לסמים שהיה חייב קצת כסף. כן, כן, מכור לסמים שהיה חייב קצת כסף, הבנתם? זהו. כולכם אהבתם את מה שמכרתי, ווואלה גם אני. אני גם אהבתי את מה שמכרתי. לא זוכר בדיוק מה באתי למכור, אבל אני בטוח ב-100% שהייתי מוכר לכם את זה כמו שצריך, כי אתם מתים על החרא שלי. אנחנו תזדיינו, קוסם. א', סטופ. קוף. מה קוף? מה כבר יש בקוף? קוסמק. קוסם נחשב מקצוע? לא נחשב בכלל לשים סי כבר. לא? ירום החליט להגיע. באת עם הכל? לא, בדיוק ספרתי, אבל זה מה שיש לי. זה באמת כל מה שיש לך? לפחתי הכל, הנה כך, גם כל השרשרות, התכשיטים, כך. תביא הכל. לך תבדוק את זה, אחי.
אתה חבר שלך לא אותי. בוא, בוא. וואי, סוף סוף הגעת. מה, איך השגת את כל הכסף? בוא, בוא, אני אספר לך, בוא. תגיד, למה ויתרת לו על כל כך הרבה כסף? יש שם ים של כסף. אני חושב שזה קשור לעובדה שהוא לקוח חוזר. תראה אותו נרקומן. וואלה, אתה יודע מה שימון דווקא לא. הוא לא חוזר אותו. זהו, אין יותר און פרסום. כן, מניח שזהו, אבל בסדר. אולי זה באמת מה שהייתי צריך, כאילו, אתה מבין? אתה מבין מה אני אומר לך? אני מקווה שאני מבין. טוב, אני מקווה שאתה מכיר את הדרך, כי פעם האחרונה שהייתי פה, קצת הסתבכתי. הצגה, זה לא באמת.